טוב, אז חברים, אני אשים לכם מוזיקה נעימה כזאת, ויאללה חברים, תירגעו. טוב, אז חברים, נצלם שהוא יסיים. אז אנחנו עשינו את החלק הזה ממש יפה. עשיתי כאן הפרדה כזאת. הסתכלו איזה יפה זה, ואז עכשיו אנחנו נעשה... רגע, סליחה שאני אעצור אותך. חברים, החלטנו שאם נגיע לשתי לייקים לסרטון הזה, נעשה חלק 2. טוב, אז חברים, כפי שאתם רואים, גמרנו. תסתכלו איזה רצפה, וסתכלו איזה מטורף זה. אוקיי, אז חברים, נחזור אליכם שנעשה את הדברים.